ברוכים הבאים להמשך ההדרכה בנושא אתרי וורדפרס. הפעם אנחנו עוסקים בקטגוריות, תגים ופוסטים. נעבור בעיקר על קטגוריות ותגים, כיצד לפתוח, לסגור, לשייך. פוסטים ברמה הכללית. מה זה היררכיה, כיצד יש לשייך, וכמה נושאים בעניין סדר וארגון. לשם כך יצרנו דבר מאוד פשוט, אוקיי? שמראה לנו בצורה פשוטה כיצד קטגוריות, קטגוריות, תגים ופוסטים. אז למען ההסבר השתמשנו ברעיון מאוד מאוד גנרי ונפוץ שמדבר בעיקר על מדינות, יבשות ומשטר, כאשר המדינות שלנו הם הפוסטים שלנו, הקטגוריות שלנו הם היבשות שלנו, והמשטר, או שזה יכול להיות בנוסף גם אקלים או כל אלמנט כזה או אחר שהיינו רוצים לשייך, לחבר, הוא כרגע התגים שלנו. אז לצורך העניין אנחנו יכולים לראות שמדינות מסוימות שייכות ליבשות מסוימות, בדומה לפוסטים מסוימים שייכים לקטגוריות מסוימות, בעוד שתגיות יכולות להשתייך לכמה וכמה ללא שום בעיה עם כפילויות. לדוגמה, דמוקרטיה יכולה להיות קשורה גם להולנד, צרפת ואנגליה, בנוסף יכולה להיות קשורה לישראל או לארצות הברית, כאשר ארצות הברית היא אמריקה, האיחוד האירופאי הם אירופה כמובן, וישראל היא בכלל אסיה, היא לא אחד האחרים. יש לנו כאן את החצים שמסבירים בצורה מאוד מאוד פשוטה מה הקשר בין פוסטים לבין קטגוריות, ומה הקשר בין תגים לבין פוסטים. וזו צורה נורא נחמדה להתחיל לחשוב על סדר וארגון עוד לפני שאנחנו בונים אתר, או אם בנינו ואנחנו רוצים להמשיך אותו, אז מה הצורה הנכונה ואיזה צורות שיוך הן הנכונות ביותר. אז אנחנו חוזרים לאתר שלנו אחרי שדיברנו הרבה ומסתכלים כיצד זה באמת קיים. אז כרגע כל הדברים כבר מעודכנים, וכשאנחנו עושים לעמוד הבית שלנו, כרגע זה נקרא לנו ארגז חול או עמוד ראשי, אפשר להיכנס אליו גם, זה אותו דבר, וביצענו מצב שאנחנו מבקשים מכל הפוסטים שנמצאים בתוך קטגוריה יבשות, שהיא מכילה את כל היבשות, פשוט להיות מוצגים בעמוד הראשון. אנחנו יכולים לראות שבתבנית הבסיס של וורדפרס, שזה 2012 לעכשיו, אפשר לראות מתי זה פורסם, שזה עכשיו, בקטגוריה איפה, סין היא באסיה, סומן בתגיות דיקטטורה, נגיד וסין דיקטטורה, אני לא יודע מה, אני חושב שזה נכון. לעומת זאת ישראל היא גם באסיה, אבל היא בדמוקרטיה. באותה מידה אנחנו יכולים לראות שהתגיות, אם נלחץ על דמוקרטיה, נוכל לראות כל מי שנמצא בדמוקרטיה, כמו צרפת, אנגליה, הולנד, כולל ישראל. לעומת זאת, אם נלחץ על אסיה, נוכל לראות רק את סין וישראל, שרק הן נמצאות באסיה. אם נלחץ על דיקטטורה, נראה רק את סין, כי לא הכנסנו שום דבר אחר. במקביל, אם אנחנו חוזרים מישראל לדמוקרטיה, אנחנו יכולים לבצע מקום שיש לנו תג נוסף, תגיות, למשל צרפת היא אומנם דמוקרטיה, אבל היא גם איחוד אירופאי. אז אני חושב שזה עונה על השקופית הקודמת שיכולנו לראות כאן, מה הקשר בין דבר לדבר, וכרגע נראה כיצד אנחנו בעצם פותחים וסוגרים קטגוריות, תגיות ופוסטים. אז בתוך קטגוריות, אם אני הולך ללוח בקרה, תחת פוסטים, יש לי כל הפוסטים, פוסט חדש, קטגוריות ותגיות. כאשר אני מעוניין ללחוץ על קטגוריות, אני יכול לראות שכבר שייכתי את קטגוריות קיימות, ראינו אותם שזה היבשות, והם תחת קטגוריה ראשית שנקראת יבשות. יודעים את זה לפי הפס שנמצא, הקו שנמצא ליד שם הקטגוריה. זה אומר שהקטגוריות האלו, שהן עם פס, שייכות, הן יושבות מתחת בהיררכיה, מתחת ליבשות, בעוד שלמשל כללי היא כבר לא בהיררכיה מתחת ליבשות, היא קטגוריית הורה בפני עצמה. אז כיצד אנחנו פותחים? יש לנו כאן סקשן די פשוט כמו קטגוריה חדשה, ואנחנו נקרא לה דוגמה, והמזהה שלה נקרא לו דוגמה. שוב, מזהה, שימו לב מה רשום כאן, כדאי לקרוא. מזהה זה מה שמופיע לנו אחרי כתובת הדומיין שלנו.
האם יש להורה? לא, היא ראשית, אנחנו רוצים אותה כמו כללי, ואנחנו לא רוצים אותה מתחת ליבשות, ולכן כאן אנחנו נוסיף תיאור לדוגמה, כאשר אנחנו נבצע קטגוריה חדשה, ונראה אותו כבר שהתווספה לנו בדוגמה. עכשיו בהנחה וטעינו, ואנחנו יכולים לעשות עריכה מהירה שמשנה לנו את הדברים. נוסף כאן 2 כי כבר פתחתי אחת כזו ולא מחקתי אותה לגמרי, אז פשוט זה התווסף לנו. בתור עריכה אנחנו יכולים לראות את השם, את מזהה הכתובת, את ההורה ללא ואת התיאור, שזה בדיוק מה שעשינו עכשיו. ואנחנו יכולים עכשיו לשייך אותה למשל ליבשות, לעדכן. זה יחזיר אותנו לאותו עמוד של קטגוריות, ואנחנו נראה שמתחת ליבשות עכשיו מופיע לנו גם דוגמה. אנחנו יכולים במקביל גם למחוק אותה. כמובן שהקלות והזילות של לפתוח ולמחוק, מומלץ לעשות את זה רק כשעובדים בלוקלוסט או במהלך לימודים, בנייה, התנהלות, ולא על אתר קיים. פשוט זה ישאיר הרבה שאריות אחר כך וצריך לנקות אותם, שאנחנו לא נעבור על זה בכלל כאן. אוקיי, אז פתחנו קטגוריות, זה היה מאוד פשוט ואפילו כבר הספקנו למחוק אותה. אנחנו הולכים כרגע לתגיות. דבר נוסף שכדאי לשים לב, מתחת ליבשות יש לנו עוד דבר שנקרא פוסטים. פוסטים שמשויכים לאותה קטגוריה. אפשר לראות שאוסטרליה לאירופה משויכים 3 פוסטים. אם נקליק על זה נוכל ללכת ולראות בדיוק את אותם פוסטים שנמצאים באותה קטגוריה. מאוד מאוד פשוט. נחזור אחורה. למשל אסיה יש לנו 2. אם אנחנו לוחצים על השניים האלו, אנחנו יכולים לראות את כל הפוסטים שמשויכים תחת אותה קטגוריה של אסיה, שזה סין וישראל. מעולה. אנחנו ממשיכים בתגיות. כאשר תגיות הוא כבר נותן לנו תגיות פופולריות. השתמשנו 3 פעמים כבר באיחוד אירופאי ובדמוקרטיה 4, לכן הן הגדולות ביותר. דיקטטורה היא 1, ולכן היא מופיעה כאן. היא מופיעה בחלק הזה, ודברים כמו לא באיחוד האירופאי לא מופיע כאן כי לא השתמשנו בו אף פעם עדיין. מיותר לפתוח תגיות או קטגוריות אם לא משתמשים בהם. אנחנו כאן בתוך מסמך ובתוך אתר דמה, לכן אין לנו בעיה. אוקיי, אז שם הטאג החדש שאנחנו הולכים לפתוח הוא דוגמה, וגם אותו לפי דעתי כבר פתחנו, אז דוגמה, לכן בטח זה יתווסף לנו דוגמה מקף 2, ותיאור טאג דוגמה. אנחנו נשים חדש, וקיבלנו שם, דוגמה, תיאור טאג דוגמה, מזהה לכתובת דוגמה מקף 2, עוד פעם כי כבר פתחתי אחד ומחקתי אותו, ופוסטים 0 פוסטים משויכים. מה ההבדל בין תגים לקטגוריות? מעבר להבדל הקונספטואלי, אלא בממשק עריכה עצמו, אנחנו יכולים לראות שיש לנו שם, מזהה ותיאור, ואין לנו את, בואו נעשה רגע, נחזור לקטגוריות, הנה, סליחה. בקטגוריות היה לנו הורה, ובתגים אין לנו הורה. אין היררכיה בתגיות, הן לא עובדות על ההיררכיה כמו שקטגוריות עובדות, וזה עוד משהו שכדאי לשים לב אליו. מעולה. אז פתחנו תגים, פתחנו קטגוריות, ועכשיו בואו נלך לראות כיצד אנחנו ממשיכים עם פוסט. דבר קטן לפני, במידה ואנחנו לא צריכים את הטאג הזה, אנחנו תמיד יכולים לעשות עריכה, להיכנס ולשנות אותו. אם אנחנו לא צריכים אותו בכלל, אנחנו תמיד יכולים לעשות מחיקה ולסמן כן, אנחנו לא צריכים את הטאג הזה, למרות שלפי דעתי מחקתי כרגע את האיחוד האירופאי, נכון? אוקיי, אין undo. בסדר, לא קרה כלום. נראה. הנה, מעולה. אנחנו עכשיו הולכים לכל הפוסטים. אנחנו עדיין בלוח בקרה. אנחנו יכולים לראות את כל הפוסטים שכבר פתחנו. יש לנו כאן שלום עולם, זה הגנרי ביותר של וורדפרס. ועל מנת לראות כיצד אנחנו פותחים פוסט, כיצד לחבר אותו לקטגוריה וכיצד לשייך את הטאג אליו, עלינו לפתוח פוסט חדש. בואו נפתח פוסט חדש, וכמובן שנקרא לו דוגמה. פוסט דוגמה עם תוכן לפוסט דוגמה. מעולה, סליחה על האיטיות. בתוך כל הקטגוריות אנחנו נבחר שהוא יהיה שייך
לצורך העניין נגיד שהוא שייך גם לאסיה, וניתן לו מזהה, שזה חשוב מאוד. דוגמה, אז אנחנו נקרא לו דוגמה. עוד פעם, מזהה זה הכתובת שתופיע באתר שלנו. לדוגמה, באתר שלנו, איחוד האירופאי זה הטאג, זה אומר שזה היה מזהה. המזהה יופיע לנו מיד אחרי הכתובת דומיין. אפשר לשנות את זה, כרגע אנחנו על localhost, אז אנחנו לא נראה את זה בצורה כמו באתר אמיתי. ובואו נמשיך, אוקיי? הדבר הבא שאנחנו עושים זה לפרסם. במידה והממשק לא נראה אצלכם ככה, אז בסרטון הבא יש סרטון מלא. רק שנייה. סליחה, זה גם יכול לקרות. אוקיי, אז בחזרה לאיפה שהיינו, פתחנו דוגמה עם כותרת, תוכן לפוסט דוגמה. כבר הספקנו לשייך את זה לקטגוריה אסיה לצורך העניין, ונתנו מזהה לכתובת. כעת נותר לנו להוסיף טאג ונאמר שדוגמה נמצאת בדמוקרטיה. אנחנו יכולים לרשום דמו ולקבל את דמוקרטיה. במידה והשתמשנו כבר הרבה פעמים בזה, אז אפשר לבחור מבין התגיות הנפוצות ביותר ולראות שכן, כבר השתמשנו בדמוקרטיה, אין שום בעיה, ולהוסיף. כמובן שאחרי כל דבר כזה אנחנו צריכים לעשות עדכן, ואם לא אמרתי קודם, אז במידה והממשק נראה אצלכם קצת אחרת, אפשרויות תצוגה, לראות שלא חסום שום דבר, אפשר כמובן להעיף ולסדר את זה איך שרוצים. גם כאן אפשר לשנות את הטורים, וגם כאן אפשר לשנות את הסדר. למשל, תגיות שיהיו מעל סוג התוכן, קליק זה מתמזער, תגיות שיהיו מעל קטגוריות, ולסדר לנו את זה איך שאנחנו רוצים. בדרך כלל מזהה לכתובת מופיע יותר למטה, אני אוהב שהוא למעלה, את שאר הדברים אפשר למזער. פוסט מלא, סרטון הדרכה מלא בנושא הזה יהיה, כולל איך לכתוב תוכן נכון, ואיך לכתוב תוכן ולהעביר אותו מוורד, ומה הקשיים, מה ההבדל בין עורך טקסט לעורך ויזואלי, שזה עורך הוויזואלי שלנו. כל הדברים האלה יהיו בסרטון נפרד. אנחנו חוזרים לתוך האתר שלנו ולוחצים על ארגז חול, קיבלנו את דוגמה, תוכן לפוסט דוגמה שזה התוכן שלנו. הפוסט פורסם, מתי הוא פורסם? בקטגוריה הוא באסיה והוא סימן בתגיות דמוקרטיה. מאוד מאוד פשוט, כדאי לשמור, זה עוזר לשמור על סדר והיגיון. מה שפותחים עכשיו יכול להימשך לשנים אחר כך, ורצוי שכך יהיה הדבר, אז כדאי לשמור על היגיון ועל סדר נאה בתוך הממשק. אז זהו, ותודה רבה, ובסרטון הבא אנחנו נעבוד בעיקר על כלים בעריכה, על פוסטים, וכמו שהסברתי כיצד להעביר תוכן מוורד וכיצד לכתוב תוכן, וזהו להפעם, תודה רבה.